האוניברסיטה העברית בירושלים, המכון ליהדות זמננו, המדור לתיעוד בעל פה. המדור לתיעוד בעל פה. עדותה של מר, של גברת וישה שתקאי. עדותה של גברת וישה שתקאי. 4 בפברואר 1981. המראיין שלמה קלס. המראיין שלמה קלס. גברת וישה, יש לי שאלה אלייך. ספרי בבקשה בקצרה את מה, את תולדות חייך, אבל בקצרה, עד 1 בספטמבר 1939, כשפרצה המלחמה. תשובה. נולדתי בפולין ב-1900, בזמן, ב-1914, בפרוץ מלחמת עולם הראשונה, עברה המשפחה לווינה. בווינה הייתי בבית ספר תיכוני, ואז גם הייתי שייכת לתנועת הנוער, שהיא אחרי כן, לא, שזה היה בעצם השומר הצעיר. באלף הייתי בהכשרה בווינה. Yeah. זאת לא הייתה מפלגה כמובן, זה היה, אני לא מדברת עכשיו לרקוד. באלף הייתה קבוצת נוער שיצאה להכשרה. לא היינו שייכים למפלגות אז. כל אחד מאיתנו אחרי כן באיזשהו אופן השתייך. זה לא, זה הולך עכשיו. ב-1920 התחתנתי ועליתי. עליתי ארצה ועבדתי בכביש חיפה ג'דה מ-1920 עד 1921. מפאת מחלתו של בעלי חזרנו אז לווינה. בעלי אז היה פעיל מאוד ב... זה לא היה מפאי, זה היה התאחדות. כן, כן, התאחדות צ'ס. כן, בהתאחדות, וגר, והתגורה, ושנינו עברנו לוודש, איפה שהיינו עד 1939, עד פרוץ המלחמה. באלף, שם עבדנו. ב-1939, עם פרוץ המלחמה, הגעתי ללבוב, שזה אחרי כן. הגענו ללבוב. את הגעת לבד? לא, עם הילד שלי. בעלי היה בקונגרס. כן. בקונגרס, ומשם כבר לא חזר הביתה, רק נסע לארצות הברית. ועבד שם בקונגרס העולמי. אני עם הילד הייתי בלבוב, ואחרי כן הצלחתי את הילד ב-1940, שהרוסים, לא, לקחו אותי ללאגר. כן. שעכשיו הולך, הולך. אותך לבד עם הילד? לא, הצלחתי להשאיר את הילד שלו, איך אותו. הילד אחרי כן הגע לאבא שלו, כן. לארצות הברית, ואני הייתי באורל הצפוני, כן. במחנה. ב-1941, זה היה בזמן האידיליה בין שיקורסקי וברית המועצות, הם הרשו לנו לעזוב את רוסיה. רגע, רגע, גברת וישה, אנחנו עוד כמה שאלות חזרה. את נאסרת ב-40 על ידי הרוסים, כן. בגלל זה שסירבת לקחת פספורט?
לא, גם חיפשו אותי. שמית? כן, כן. זאת אומרת, זאת כאילו הלשנה? אני חושבת שכן, היו קומוניסטים בלודג'. קומוניסטים מלודג' בלבוב. כן, בלבוב. שאלה שנייה עוד לתקופה הקודמת. אני, מבחינה היסטורית יודעים בהסכם שיקורסקי סטלין, אחרי שהגרמנים התנפלו על ברית המועצות, שחררו את אלה אשר היו במחנות. אזרחי פולין. כן, אזרחי במחנות. פולין. כן. אבל כמה השאלה הקודמת. במחנה כשהיית, האם היו לך קשרים עם חוץ לארץ? האם קיבלת או שלחו לך דואר? תשובה. לא, בעצם לא. לא, דרך לבוב היו לי קשרים. כל זמן שהגרמנים לא באו, כמובן. היו לי קשרים, מארצות הברית כתבו מלבוב, עם לבוב היה לי כל הזמן קשרים וקיבלתי דואר. זאת אומרת שהמשפחה בחוץ לארץ איתך במחנה לא היה שום קשר. קיבלת עזרה, חבילות או משהו למחנה? מלבוב, רק מלבוב, כן. מלבוב. זה היה של אנשים קרובים, משפחה כן, או כן. עסקנים? מידידים, מידידים. לא, לא עסקנים, ידידים. ואת ידעת שהם נעזרים מחוץ לארץ או לא? או לא ידעת? לא, לא ידעתי שום דבר. טוב, עכשיו, הלאה. שחררו אותך באוגוסט בערך 41. לאן נסעת? לאן הלכת? תשובה. טוב, עם חברה שהייתי איתה יחד במחנה, שמענו משהו ששם מתהווה משהו על גבול, שם בטורקמניה, אתה יודע, בקרמין. אוזבקיסטן. באוזבקיסטן, שמתרכסים ושהחלטנו להתקרב כל הזמן אל הגבול הזה. והלכנו בסירוב, נעקבנו מפני שרצינו לעבוד קצת ולא היה לנו כסף, ואיכשהו זזנו כל הזמן דרומה. מסירוב עד שהגענו לסמרקנד. כן. ובסמרקנד? בסמרקנד נפגשתי עם ידידים שהם כבר גם מפולין ברחו, מלבוב ברחו, ונעקבתי שם בסמרקנד, הייתי עד שהתחיל... אבקואציה. עד שהתחילה, לא, זאת לא הייתה אבקואציה. הצבא. כן, הצבא, דרך צבא אנדרס, והם, כן. שאלה, צבא אנדרס, הטרנספורט הראשון יצא במרץ 1942. את יצאת עם הטרנספורט הזה. שאלה, בסמרקנד, האם היו לך קשרים עם גורמים פולניים של הפלצופקה, או האם היו לך כבר מברקים מארץ ישראל או מאמריקה? כן. תשובה. מה היה? כן, מסמרקנד שלחתי מברק לארצות הברית וקיבלתי תשובה. ומה הבטיחו? מה... לא, זה בעלי, אז זה היה הבעל הראשון שלי. כן. נו, כמובן הוא רצה לדעת מה, איך המצב, והוא השתדל מאוד שם בארצות הברית. הילד אז כבר היה גם כן בארצות הברית. ואני לא נפגשתי עם אנשים, אבל ידעתי שהג'וינט היה שם... איפה? בסמרקנד היו אנשים, היו באים מג'וינט, אבל זה היה קשה מאוד להגיע אליהם, זה לא הייתה אפשרות. אז מי עזר לך לצאת במרץ? הרי לא כל כך... כל אחד באופן פרטי השתדל. למי שהלו, הפולנים את זה, הם סידרו איכשהו עם ברית המועצות, שמשפחות של חיילים של צבא אנדרס, שהמשפחות תהיינה רשאיות לצאת. ואני יצאתי אז יחד עם מרילה ועם ידידי דוקטור שתקאי, בעלי השני. יצאנו יחד לכיוון קרמינה, בתור משפחה של חייל. ומי היה החייל? החייל הזה היה האח של מרילה, שהוא מת לא מזמן. הוא היה, קיבלו אותו לצבא אנדרס, ואנחנו היינו המשפחה, כי... שאלה. רגע, את בעלי קיבלו בתור רופא של הטרנספורט.
איך קוראים לבעלך? דוקטור שתקאי. לא, אבל אז איך קראו לו? על... דוקטור שווייק. כן. נתקבל בתור רופא של הטרנספורט, ורק באופן כזה יכולנו לצאת בתור משפחה. שאלה. זאת אומרת שהדבר היה לגמרי במקרה. כן. לא הייתה לא. שום אינטרוונציה מחוץ לארץ. הייתה אינטרוונציה של, של המשפחות, של החיילים. זה ברור, אני שואל עלייך פרטי. לא, הם, לא, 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 אצל הקולנים לא היו לנו שום, לא. זה רק, רק בתור משפחת, משפחת חייל. ובתור רופא של הטרנספורט. שאלה. הגעתם באפריל 1942 לפחלבי, לטהרן. היזכרינה בבקשה. איך קיבלו אתכם? מי קיבל אתכם? רגע, מה היה שם? כן, שם התארגן ועד של יהודים בטהרן. והם, זאת הייתה פילנטרופיה בשבילם, והם טיפלו בנו יפה מאוד. ואפשרו לנו גם לארגן איזשהו משרד, כן, מחוץ למחנה, מפני שכבר חשבנו אז שאולי נוכל משהו לעשות. הפולנים התכוונו להביא את כולם לקניה. ואנחנו כמובן היינו מעוניינים, ראשית כל בגלל הילדים, היו הרבה ילדים בין הפליטים האלה בלי הורים, שיתנו לנו סרטיפיקטים שנוכל להביא אותם ל... אז התארגנו, עשינו כאילו שהוא איזה משרד, ושם מהמשרד, והיינו בקשר עם המחנה, וכמובן עשינו רשימות. אלא, אתם הגעתם כמשפחות חיילים לטהרן. עד כמה שידוע, היה שם מחנה של הפליטים או של משפחות החיילים? לא. או של משפחות החיילים. אנא, הסבירי לי לאן הגעתם, איך, מי קיבל אתכם, איך התחלתם להתארגן, מה היה? תשובה. כן, שהיינו במחנה, רב בצבא הפולני, שזה היה ברומברג. כן. חיפש אנשים ומצא איכשהו את השם שלי שהיה לו מוכר. כן. הוא פנה אליי. הוא גם הכיר את השם של דוקטור שווייק וגם אליו פנה. היו עוד כמה אנשים שאחרי כן התארגנו בתור קבוצה שהיא יסדה את הכאילו משרד. איפה? בטהרן, לא במחנה, רק בטהרן. שאלה, כשעברתם מהמחנה לטהרן, הרי היו בעיות של קיום, משרד צריך לשלם, מי, מה, אנא, תפרטי. תשובה. כן, קיבלנו עזרה מהיהודים המקומיים. זה שאחרי כן נהרג, זה את שמו קודם הזכרת, והיה לו... דוקטור חביב, לוי חביב. כן, כן, כן. כן, בבקשה. ודוקטור פסטר, שהייתה לו בית מרקחת גדולה מאוד, כמה בתי מרקחת. והם דאגו שקיבלנו קיבלנו איזה מקום למשרד, ושם התארגנו, והדאגה שלנו הייתה להוציא את הנשים שלנו מהמחנה, קודם כל את הילדים, שלא ייקחו אותם לאפריקה, רק שיתנו לנו להיכנס לפלסטינה. זה לא היה כל כך פשוט, מפני שלא היו סרטיפיקטים. ובעצם זאת הייתה הבעיה הראשית שלנו. מי עוד היה לצדך? את, דוקטור שווייק. דוקטור שווייק, קודם כל, אחרי כן הייתה מרילה ויינטל. כן. מרילה ויינטל. איפה היא כיום? היא מתה. סליחה, זיכרונה לברכה. היה רוזנבוים, אחד שהוא עכשיו בארצות הברית. כן.
טוב, אתם, אנחנו עומדים בחודש, חודשיים, היו הרבה רינונים, סיפורים על אנטישמיות, על זה, מה היו הקשרים שלכם עם הפולנים? הם עזרו לכם? הם לא הפריעו. להפך, הלא הודות להם, אתה יודע שאחרי הם קיבלו מדים, מי? בחורים צעירים, של, בתור חיילים, הם הגיעו הנה, תפסיק את זה. בין האנשים שארגנו את המשרד היה רודניצקי, עורך דין מווילנה. כן. שאחרי כן נפטר פה בארץ, והוא גם היה פעיל כל הזמן. כן, ואחר כך זה היה בסיס למשרד הארץ ישראלי? אחרי כן הגיעו מישראל. מי זכור לך היה? אני לא יודעת בדיוק מי היה הראשון, כן. אבל זכור לי שבין הראשונים היה שפר. שאלה, גברתי. מה הייתה פעולתכם הראשונה אז, כשהתחלתם, עוד לפני שבאו? במה זה התבטא? קודם כל הדאגה לאלה שנשארו שם במחנה. בטהרן. בטהרן, כן. הייתה לכם גם דאגה ליהודים שהשארתם ברוסיה? איזו שאלה? אבל במה זה התבטא? שלחנו חבילות. רגע, אנחנו עוד לא עומדים בשלב של חבילות, אז אין לכם. אנחנו חשבנו על הדרך איך להוציא גם אותם. אז כבר התחלתם לארגן את הכרטסת? כן, כן. איך זה הלך? מה זה היה? זה היה, אף אחד לא הבין שום דבר מזה, אבל מרילה שהייתה פקידה, ידעה משהו, איך עושים את זה, ועשינו באופן פרימיטיבי כרטסת. וזה כלל את מי? זה כלל קודם כל את כל האנשים שבמחנה, ואחרי כן... בטהרן. וגם היו לנו שמות שמסרו לנו אנשים מטהרן, קודם כל הילדים של ההורים שלהם. וכל אלה שנשארו שם. היו לכם אז כבר אמצעים כספיים לעזור להורים של הילדים? תפסיק אולי. שאלה, בשלב הזה ביניים, בין אפריל לאוגוסט... אני רוצה להיזכר איך זה היה המעבר. זה עוד ברומברג היה בקשר עם יהודי טהרן. התארגן שם ועד שהוא היה פעיל מאוד. האנשים האלה בסדר, וזה מה שאמרתי לך, ועוד גברת קוטלר אני זוכרת שם, ועוד שמות שאני לא זוכרת. כן, כפי ששאלת, את התקופה הזאת, מאפריל עד אוגוסט 1942, כשבא הטרנספורט השני של הצבא של אנדרס, איך היית מסכמת את התקופה של כמה חודשים ראשונים האלה? ומה זה בלט? הצלחתם עם היתומים? קישרנו קשר עם הארץ, ותקף ומיד באו. מי זה עם הארץ? עם מי? עם הסוכנות. כן. רק עם הסוכנות, כן. הכל עם הסוכנות. כן. רק סוכנות, כן. ושם לא הייתה אינסטנציה אחרת, רק הסוכנות. כן, ואני גם קשרתי קשר עם ארצות הברית, כן. עם הקונגרס היהודי. כן. שזה לא היה לי קשה, בא כן. לי שם עבד. כן. והובטח לכם, הרגשתם שיש איזה גב שיכול כן, לעזור? כן, אנחנו מאוד שמחנו על זה שבארצות הברית, אני כתבתי מכתבים, ושם הקונגרס היהודי היה פעיל, כן. וסוכנות, קודם כל הסוכנות. טוב, שאלה. הנה מגיע מר שפר. במטעם הסוכנות היהודית. כן, הוא תקף ומיד. ואז מקימים את המשרד, את אותו המשרד שלכם. כן, כן. הוא בעצם ארגן, כן. נותנים לו את השם משרד ארץ ישראלי כן, לעלייה. כן, כן. הוא הורגש איזה שוני? שהוא... עם בו? איך זה, הוא תקף בא אחרי כמה ימים הוא בא. כן. הוא היה מהתחלה. היו לו... כמעט מהתחלה, כן. היו לרשותו... תקציבים, עזרה. אני חושבת שכן, פה מהסוכנות. ממי הסוכנות קיבל את הכסף, אני לא יודעת. טוב, תזכרינו, איזה רושם עשה עלייך הטרנספורט השני של הצבא הפולני,
במיוחד מנקודת ראות יהודית. זה מה שאני יודעת, זה רק מזה מה שאנשים סיפרו. כן, ואת כבר אז כבר התלונו על אנטישמיות, כן. החיילים אמרו שהייתה דיסקרימינציה, לא קיבלו את כל היהודים. כן, אמרי לי בבקשה, עד ואחרי הטרנספורט הזה, היו לך קשרים עם חוגים פולניים, עם משרדים פולניים? כן, היה איזה משרד. בבקשה, תפרטי במידה ואת זוכרת. אני רק לא זוכרת מטעם מי היה המשרד הזה. שם היו כמה פולנים שאני הייתי בקשר עמהם. באיזה עניינים? קודם כל, תמיד רציתי לדעת מה עם הטרנספורט. תמיד חיינו בפחד שיעבירו את האנשים שלנו לאפריקה. כן. אבל זה ידענו שזה לא יהיה כל כך מהר. כן. גם עם הדבויקה? זה בטח היה דבויקה, אבל אני לא זוכרת. מה שאני לא זוכרת בדיוק, אני לא יכולה להגיד. ובכל זאת, מה העניינים שטיפלתם? כלכליים, פוליטיים, הגירה? טוב, נשאל קשרים נוספים. היו לך גם קשרים עם דוברי אנגלית, עם אנגלים, עם אמריקאים? עם דוברי אנגלית, כן. כן, התחילו עניינים של צרטיפיקטים. רצינו כבר שמספר אנשים יצא, וגם יצא מספר אנשים קודם. והם כולם קיבלו צרטיפיקטים, וזה אנחנו סידרנו. ובעניינים האלה אני הייתי בקשר עם האנגלים. הם לא כל כך היו ג'נרס. את כבר ידעת אז. המשך עדותה של גברת וישה שתקאי. צד שני, המשך עדותה של גברת וישה שתקאי. אני חוזר על השאלה, האם אז כבר ידעת אנגלית? כן, ידעתי במידה מספיקה כדי... בכל אופן לא היה אף אחד שידע יותר טוב. סליחה, גם שפר היה בקשר עם ההם. שאלה. אז הגיעה גם איזה קבוצת חלוצים. מי זה כן, היה? זה היה צבי נצר, ולאור, שמו היום לאור. כן. אתה יודע, הוא סגן אלוף נדמה כן, לי. כן. והם... אני רוצה לזכר עוד שמות, אני זוכרת שהיו בחורים, אבל אני אינני זוכרת את השמות. הם היו מאוד פעילים עם הילדים שהם היו במחנה. אחרי שעבר הגיעו עוד בחורים. הגיע מישה מגבעת חיים. כן. משה ברוורמן. משה אברבוך. אברבוך, אברבוך. כן. מישה נופקין. כן. משה כן. אברבוך. ועוד אחד, מוניק, או מוניק. כן, בבקשה. מה הייתה הפעילות שהם פיתחו, השליחים האלה? לא, הם קודם כל התעסקו עם האנשים, עם הילדים, והם גם היו חברים של הבת שלנו. שום דבר לא... הם היו, זה בעצם היה הבת שעשה על הכל היה מחליט. האם ידוע לך על איזה תוכניות של השליחים האלה מארץ כלפי רוסיה? כן, למשל? כן. הם באו עם הרעיון שאנחנו תקף ומיד היינו נגד זה. הם באו עם הרעיון לגנוב את הגבול ולהגיע לרוסיה ושם לארגן בריכה. וזה בינינו, בעיני אלה שבאו מרוסיה, היה טירוף,
מפני שתקף היו תופסים אותם והורגים אותם על המקום בלי שום דבר. אז כמובן שאני נורא התרגשתי ואיכשהו הצלחנו להוכיח להם שזה בלתי אפשרי, שהם לא הכירו את התנאים ברוסיה, זה היה בלתי אפשרי, כך שהם נשארו. אבל הם מאוד מאוד עמדו על זה, רצו ללכת לרוסיה, פשוט, לא יותר ולא פחות. שאלה, הווה אומר שאת הוכנסת בסוד התוכנית. מה? הכניסו אותך בסוד של התוכנית בסוד, הזאת. כן. גם שפר היה בסוד הדברים? כן, כן, דיברנו על זה יחד, כן. כן, לא כולם, לא כולם, אבל שפר כן. שאלה, את בטוחה שהם ויתרו על התוכנית הזאת? כן. אני בטוחה שהם ויתרו. מה זכור לך עוד מפעולתם? אם משהו, מישהו עשה, אבל זה בטח לא הייתה האיניציאטיבה של אלה שבאו לטהרן, מפני שהם שוכנעו. ולא ידוע לך על שום דברים מה שהם עשו בכיוון הזה, של גבול, שליחת גבול? לא. לא. מה הם פעלו בין הפליטים, מה היה תפקידם? הם בעצם היו הרוח החיה של הקבוצה שלה. שאלה, בין הפליטים התגלו איזה ויכוחים. הייתה קבוצה של הרב הגר שהגיע עם צבא אנדרס ואיתנו שמארץ לא עשו מספיק. זכורים לך הדברים האלה? זה עכשיו לא הולך. בבקשה. על הגר זכור לנו שהקבוצה הזאת עשתה לנו איזה קשיים, היו לנו עמהם איזה ויכוחים, אבל אינני זוכרת על מה זה היה. אינני זוכרת. כן. עכשיו ברשותך נעבור לעניין החבילות, עזרה ששלחו לרוסיה. כן. זכור לך איך זה התחיל? גברת מישה. שאלתי האם זכור לך עניין החבילות, איך התחיל, למי שלחו? תשובה. קודם כל הייתה לנו רשימה של משפחות שנשארו ברוסיה. כן. אני לא עסקתי בזה, לא היה לי זמן. היו לי המשרדים שצריך היה ללכת לאנגלים וגם לפרסים וגם לפולנים. סליחה, אני אגדיר את השאלה אחרת. בואי נאמר יום חול רגיל, יום שני, שלישי. ניקח יום אחד ותזכרי בבקשה, מה מילא את היום שלך? מה העיסוקים שלך במשך היום? תשובה. כן, היו המון מכתבים ממשפחות מפלסטינה, כן. שביקשו להתעניין עם מה שלום המשפחות ברוסיה. ולנו היה קשר יותר גדול גם מבין האנשים האלה שהגיעו, יכולנו משהו לוודע, אז קודם כל היה צריך להתעסק בזה ולשאול ולבדוק מי מכיר זה וזה, ואחרי כן לענות למכתבים וללכת למשרדים. מה במשרדים? איזה סידורים? קודם כל סרטיפיקטים. כן. ואז כבר אנשים התחילו ללכת, לנסוע. או למשרד הפרסי? למשרד הפרסי, בלי המשרד הפרסי אי אפשר היה לקבל, הלו ויזה צריך לקבל, כן? ויזה, אנחנו... ובכל זאת זה יום אחרי יום, זה הרי לא יום אחד. זה מילא את וכל האינטרסנטים האלה, הלו באו מהמחנה, כל אחת רצה משהו. זאת אומרת קבלת קהל. קבלת קהל, כן. איך היית מגדירה עכשיו? וכל אחד... היו אנשים שרצו להתחיל משהו לעשות, להרוויח, לעבוד, גם בזה אנחנו עסקנו. שאלה, איך היית עכשיו, 40 שנה אחורה, מסתכלת ומגדירה את הציבור הזה היהודי שהגיע אז לטהרן? איך הוא נזכר לך? איך הוא נראה היה? ציבור ציוני, ציבור מקרי, רצו לעלות או סתם יצאו מרוסיה, תשובה. זה היה ציבור מקרי.
סיפור מקרי, ו... עם ציפיות. לא תמיד היו מרוצים מהעזרה שקיבלו, אבל היו גם מקרים שהיו מאוד מרוצים. לא היו קשים באופן מיוחד. לא. את היית בטהרן באיזה ועדת עלייה, קומיסיה לעלייה. מה הייתה הוועדה הזאת? מה זה היה? זה היה כל הוועדה שלנו. אבל במה עסקו? זה אנחנו, זה הוועדה שלנו, כן, ולא לעלי... אני באופן מיוחד. לעלייה, מה עסקתם בעניין הזה? היה עניין לאשר, לא לאשר, מתאים, לא מתאים. כן. אנא תזכרים. כן. מה היו הקריטריונים? כן, הייתה באמת ועדה, הייתה. זאת אומרת ועדה, היה שפר ודוקטור שווייק ועוד שאם זה אלמנט שכדאי ללחוץ שיסע ארצה, כן? ואנחנו כבר הכרנו פחות או יותר. אני בכל אופן, אני הכרתי את הקהל. ברשותך. אתה מבין באיזה נקודת ראות? אם זה בן אדם מספיק לא מקולקל שנלחם על זה שיעלה. שאלה, היו גם... ידענו שמספר הצרטיפיקטים יהיה מוגבל, אז היינו מעוניינים שבאמת הכי טובים יגיעו. שאלה, היו גם מקולקלים, במה זה התבטא? עניין עם בנות יהודיות שירדו מדרך הישר, לא, זה אני לא יודעת. זה... תמיד שיש קהל, יש פלוטקס ודברים כאלה, עם זה אני אף פעם לא התעסקתי. אני ראיתי לפי הרושם שבן אדם עשה עליי, אני ראיתי שזה בן אדם שרוצה לעבוד קודם כל, אז זה קבע. ואם מישהו ירד, אז זה, אני לא חושבת שזה היה הכי גרוע. זה תמיד קורה. אמרי לי בבקשה, נחזור עוד פעם לחבילות. היו אנשים מועדפים? שקיבלו פריוריטי, כמה שלחו, את לא זוכרת? מה אמרו לך, משהו שהיה משהו... היו בהחלט לעסקנים, זאת אומרת, מה אמרו לי זה לא חשוב, חשוב מה את זוכרת. אני אומרת לך, אני את עניין החבילות, אני יודעת שאנחנו החלטנו שצריך לשלוח חבילות. או שוב, שאם בא בן אדם שאנחנו האמנו לו, או שהשמות היו לנו מוכרים, שזה היה בן אדם שהיה פעיל בתנועה, כן? או איזה ציוני ותיק, אז כמובן שמות השתדלנו, כן, זה מובן. קודם כל ידענו שהיו בחורים מהתנועה החלוצית, אז קודם כל כמובן שהמאמץ הלך בכיוון זה. חיפשנו את אוסקר הנדלר ועוד כמה שמות שידענו מאלה שהיו שם, שהם היו פעילים, שהם היו חלוצים. שאלה, האם היו לך גם איזה קשרים עם השגרירות הפולנית בקויבישף? כן, עם זיידמן, עם זיידמן. אני דיברתי איתו בטלפון כמה פעמים, כבר לפני שיצאתי מסמרקנד. כן. ודיברנו על זה שיהיו טרנספורטים ואיך להקל על... לא, אבל מטהרן דיברתי איתו בטלפון או מסמרקנד? מסמרקנד. לא, אני מתכוון מטהרן. ומטהרן גם כן פעם דיברתי איתו. מה קרה עם זיידמן? ביניהם הרבה נוער מתנועות, אז תקף סידרנו שהם יתעסקו עם הילדים. אחרי כן הייתה בעיה של סידור אנשים בעבודה, לא ידענו כמה זמן יישארו שם. ועניין הצרטיפיקטים, זאת אומרת, הוועדה שלנו בדקה מי קודם כל. הייתה גם בעיה עם מתנצרים? יהודים, ילדים? לא. שנרשמו כקתולים? אצלנו בטהרן לא. מה שהם ברוסיה עשו זה לא ידוע לי. אבל בטהרן אני לא זוכרת בעיות. ואיך את עלית? את קיבלת סרטיפיקט? כן.
מתי הגעת לארץ ישראל, זכור לך? ב-42 או 3? ב-42. בסתיו, כן. עם מי רק נפגשת בישראל, מסרת למישהו דוח? כן, מסרתי דוח. למי? לדופקין קודם כל, יחד עם גרינבאום ועם הרדגלס. כן. ויתר לא זכור לי, היו עוד איזה אנשים. כן. כעבור כמה זמן, הנריאטה סולט הזמינה אותי שאבוא, וגם לה מסרתי דוח על הילדים. היא מאוד התעניינה בזה, ביליתי איתה הרבה מאוד זמן, כמה שעות. ואז עוד היה בחיים הנס בייטס, כן. כן. כן, גם איתו הייתי בקשר. תודה רבה, גברת וישה. אני רק לא יכולה לספר. תודה רבה, גברת וישה שתקאי. סוף עדותה של גברת שתקאי. אתה רוצה... תל אביב, 4 לפברואר 1981.